לפעמים האינטרנט הוא המקום הטוב ביותר למצוא אתגרים וכל מיני רעיונות כדי לדחוף את עצמנו מעבר לגבולות שלנו ולנסות דברים חדשים. אחד הדברים האלה כמובן הרעיון לשבור סי עולמי. אז לא יהיה מגניב למצוא יום אחד את השם שלכם בספר הסים עולמי של גינס? בספר הסים של גינס יש סים רבים שהם פשוט מטורפים, מהאיש עם הכי הרבה קעקועים עד לאיש הכי גבוה בעולם. אבל אם נצלול עמוק יותר, נמצא סים שפשוט יתאים אתכם לגמרי. אז זהו בסרטון, 10 סי הגינס המטורפים ביותר, חלק שני, המקום העשירי. דומינו האנשים הארוך ביותר בעולם. לפני שנתייחס לסי שנשבר, ועדיין עומד, עלינו להסביר מהו דומינו מזרנים אנושי בדיוק. בהבדל מדומינו אנשים, שרק נופלים זה אחר זה ברצף, דומינו של מזרנים אנושיים מסתמך על אנשים שמחזיקים מזרן מיטה. כולם השתמשו במזרן בגודל תואם. הסי הספציפי הזה נקבע באתר הנופש העצום וגריילור במרכז הנמל הלאומי, מרילנד, וכולל 1,200 משתתפים, כן 1,200 מי שמחזיקים 1,200 מזרונים. האירוע כולו לקח יותר מ-13 דקות, והדבר הנהדר בתיעוד הזה, כל המזרנים נתרמו לאנשים נזקקים בוושינגטון הגדולה. במקום התשיעי, הפיצה הגדולה בעולם. האם יש משהו בעולם שטעים כמו פיצה? וכשמדובר בשבירת שיא העולם, מה יכול להיות יותר מעורר השראה ומסקרן מאשר השיא של הפיצה הגדולה בעולם? ב-13 בדצמבר 2012 נשבר השיא של הפיצה הגדולה ביותר בעולם. הפיצה הזאת יוצרה באיטליה ושמה אוטביה, לכבוד הקיסר הרומי הראשון, אוקטיוס אוגוסטוס. גודל הפיצה 1,261 מטרים רבועים. ואם אתה מדמיין נייר אפייה מתחת לפיצה, הוא יהיה בגודל של כמעט 900 מטר. את הפיצה הכינו דבליו נרדי ואנדרי מונצ'י, מעיר הפיצה הגדולה, רומא, שנמצאת באיטליה. במקום השמיני, הכי הרבה מתח ב-24 שעות. הנה קצת אהבה לאנשים פה. לאווה קלארק האוסטרלית היה רעיון לגייס קצת כסף למטרות צדקה. היא חשבה שתשתמש בניסיון לשבור סי גינס כדי לקדם את המטרה. האתגר, לעשות כמה שיותר מתח ב-24 שעות. אם את אישה ורוצה להכריח שאת קשוחה, איפה עוד היית עושה את זה חוץ מאבו דאבי? העובדה שהשיא הזה נקבע באזור הכי פחות מפותח לנשים בעולם, הפכה אותו למתוק במיוחד. זה אותו מקום בו אישה אמריקאית כולה כיום מסורבה לדבר עם גברים מקומיים, אשר הכל נאמר ונעשה. קלארק עשתה 3,733 מתח. איך אומרים? היא הרתה להם איפה משתין הדג. במקום השביעי, החתול הגדול ביותר. אנחנו מנחשים שזה יהיה השיא העולמי החביב ביותר של גינס לכל מי שחובב חתולים גדולים. החתול החי הגדול ביותר כיום הוא לייגר, המתגורר במירטל ביץ', דרום קרולינה. בספארי מירטל ביץ', אבל הבחור הזה לא יהיה סיכוי גדול בטבע. הוא מלכותי מדי, רק אידיוט ינסה לתקוף אותו. אז מי זה אתם שואלים? קוראים לו הרקולס. הוא בן של אריה ונמר. כמה גדול החתול הענק הזה אתם בטח שואלים? אורכו כמעט 4 מטרים ובמשקל מרשים של 418 קילו. ואם הרקולס היה היום בטבע הוא כנראה היה שולט בו, כי בכל זאת, מי היה מתעסק איתו? במקום השישי, מרתון Call of Duty ארוך ביותר. ישנם כמה אוסטרלים ברשימה הזאת. וזה ציון סי גינס שנראה כאילו מגמה די גדולה. אפילו בתחום המשחקים, אוסטרלים מביאים את מרב המאמצים. יהיו טענות רבות, אולי בצדק. כי הרשומה הזאת אינה רשועה בפועל. על פי גינס, אוקן קיריה שיחק את Call of Duty Black Ops 2 במשך 135 שעות, 15 דקות ו-10 שניות. הוא עשה זאת מ-13 עד ה-19 בנובמבר 2012 בניו סופט ויילס. ובשבילכם הגיימרים שבטוחים שתוכלו להוריד את השיא הזה, אתם כן מקבלים 10 דקות מנוחה לשעת משחק, וזאת במטרה לאכול, לשתות, להשתמש בשירותים, לצחצח שיניים ולנמנם. במקום החמישי, הכנס הכי גדול של אנשים שלבושים כסופרמן. השיא הזה נשבר על ידי קבוצה כלשהי בארצות הברית, ב-27 ביולי 2013, קבוצה של אנשים התעצבה לקנדל קלינג, שזהו פסטיבל מוזיקלי קטן בקומרי הבריטניה, במטרה לשמוע קצת מוזיקה טובה ולהשוויץ בתלבושות הסופרמן שלהם. בסך הכל התייצבו 867 אנשים בתלבושת סופרמן. בסופו של דבר, הקבוצה המייצגת את חנות התלבושות אסקייפר תכננה את ניסיון השיא שלה עם שחרורו של הסרט איש הפלדה, תוך ניסיון לגיוס כסף עבור ארגון הצדקה עזרה לגיבורים. תחשבו לרגע איזה מוזר זה לצאת מהבית ולראות את כל האנשים האלה פשוט עומדים שם. במקום הרביעי, הרכב המהיר ביותר. במשך שנים אנשים היו אובססיביים למהירות. אם היינו חיים בעולם מושלם, היינו יכולים לנסוע במהירות המחשבה. יש כל כך הרבה שמחה לקחת במסע, ובכל זאת, יצרני הרכב עובדים על הפיכת מכוניות למהירות ומהירות יותר מזה עשרות שנים. כולל מכוניות אמונות באמצעות רקטות וטכנולוגיות מנועי סילון. היו שני רכבי המהירות יבשתיים שטענו כי הם המהירים ביותר, אך רק אחד הוסמך. ב-15 באוקטובר 1997, במדבר נבאדה, אנדי גריין טיפס את הרכב המכונה טראס SSC,
והתיישב בין שתי מנועי רולס רויס אפי 202, אותו מנוע ששימש במטוס הקרב F4 פאנטום 2. לאחר שירה במנועים ועבד במהירות הגבוהה ביותר, הנדרי שבר את מחסום הקול, והגיע לשיא של 1,227 קמ"ש. במקום השלישי, הכי הרבה מקדונלד שנח לו אי פעם. כל מי שראה את הסרט התיעודי בראשית המאה ה-21, סופר סייז מי, מכיר את דונלד גרוסקה. דונלד ידוע כמלך הביגמק. הוא נהנה מהמבורגר ביגמק אחד או יותר מדי בכל יום בעשורים האחרונים. הסיפור הולך כך. כשדונלד קנה את המכוניתו הראשונה במאי 1972, הוא נסע לחגוג במקדונלד. שם קנה את הביגמק הראשון שלו ואז התאהב בהמבורגר המיוחד. הוא הזמין עוד כמה ואז חזר אחר כך כדי לקבל עוד. על פי גרוסקה, ביגמק מהווים למעלה מ-90% מצריכת המזון המוצג שלו. ובאופן מדהיג אין לו בעיות בריאותיות גדולות. הוא גם לא שמן. ונכון לעכשיו, גרוסקי אכל יותר מ-26,000 ביגמק של מקדונלד. הוא שמר את כל הקבלות על כל ההמבורגרים שלו, תוך כדי שהוא מנהל יומן על חוויית הביגמק. הוא פשוט חי את החלום. אולי מסתבר שחצי מההכנסות של מקדונלד זה מהבן אדם הזה. במקום השני, המשפחה הסעירה ביותר בעולם. כן, מה ששמעתם. ואז יש את הסיפור של משפחת גומז. ויקטור, גבריאל, לואיסה ואשו אייבס, לארבעת האנשים הללו במשפחה מקסיקנית ב-19 יש הרבה אהבה. ויש שם איזה נחמה בחוויה המשותפת. חוויה משותפת המסתרת כבר במשך 5 דורות. אז החוויה המשותפת הזאת היא מחלה בשם היפרטריקוזיס, שגורמת לשיער גוף לצמוח בכל מקום. אצל גברים השיער הופך סמיך במיוחד ובפנים ובגוף, ולגבי אנשים הוא מתבטא לעתים קרובות כשיער רך וכפרווה, יותר בפנים ובגוף. כיום המשפחה מנצלת את המצב לטובה ומופיעה בכל מקום מקרקסים שונים. במקום הראשון, הכי הרבה זמן מתחת למים. בני אדם קובעים שיאים עוצרי נשימה במים, מכיוון שהם יכולים לעצור את נשימתם זמן רב יותר מתחת למים שהם יכולים להירשם. הסיבה, רפלקס הצלילה, בו הגוף מאט את קצב הלב ואת חילוף החומרים על מנת לחסוך בחמצן ואנרגיה, שהוא שוקע במים קרים. קוצב הדופק בצולל פשוט לא מאומן, אמר דיילי מייל. הוא יקטן בין 10-30% מתחת למים, אך צוללנים מקצועיים יכולים להפחית את שלהם ביותר מ-50%. ובשנת 2012, הצולל החופשי הגרמני, טוב סייטס, עצר את נשימתו מתחת למים למשך 22 דקות ו-22 שניות. וכך, הוא השיג את שיא הגינס הקודם של דין סטנק סרווניסן ב-22 שניות. בנוסף, שיא הנשים הוא 18 דקות, 32.52 שניות, שנקבע על ידי קרולין מאיר בשנת 2009. לפני הניסיון, היא ביצעה נשימות עם חמצן במשך 24 דקות. וזהו, זה הכל היום. אנחנו נשמח מאוד שאם אתם כבר פה, לכו תירשמו לערוץ וכמובן תפעילו את הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שעולה. תזכרו שזה לגמרי בחינם, אתם יכולים לבטל את הרישום מתי שרק תרצו. אז מקווים שנהניתם עד כאן, טופ 10.